אוקיי, בננות, אני עושה לכם סרטון על הדגם פליסר. לראות אותו. עכשיו אני עם הבריטון נמוך. אוקיי? אני אעשה לכם איתו כמה קשירות. לא, אני צריך גם גבוה. עכשיו אני אצא עם הנמוך, אני צריך גם אחד גבוה. זה עם הקשירה הנמוכה. ואני אעשה לכם הקשירה הגבוהה גם. גבוהה כאן. אני מעלה את הבריטון למעלה, ככה. או שמה יותר נפח, מה שבא לכם. עכשיו ככה זה בעצם כבריטון גבוה, אוקיי? צורה כזו. ועכשיו פה נעשות קשר. למה ואז פה את העיצוב הזה. ירדנה, זה יופי יפה עם פשוט לתקוע סיכות בכל הגבוהים, את רואה? אלה? אפילו לא צריכה לקשור את זה, פשוט תוקע סיכות. הנה, אני עושה עוד קשירה גבוהה, ככה. את זה אני קושרת אחד, שתיים, ואת הקצוות לקחת אחורה. יפה, נעמד. תראו את הנפח מאחורי.